שלום לכם, שמי נדב שטרן, אני מחברת מחסני שטרן, מחסנים והובלות ביחס אישי ושקט נפשי. אני מבקש לתת לכם טיפים לאריזה. אנחנו מספקים 4 סוגי קרטונים. קרטונים קטנים לספרים, בינוני קטנים שהם קצת יותר עבים לזכוכית, בינוניים לבגדים, כלים וסדינים, וגדולים לשמיכות וקריות. אני מבקש לתת לכם 3 טיפים חשובים לאריזה. הטיפ הכי חשוב, שכל הדברים שעלולים להישפך, תשימו בקרטון נפרד, פתוח, ככה אנחנו נראה שזה דברים שיכולים להישפך, ונזהר בהם, לא נהפוך אותם, לא נטה אותם לצד, דברים לא ייפגעו. הטיפ השני שאני מבקש לתת לכם, זה למלות את הקרטונים כמה שיותר. גם הקרטונים של הספרים, אם נשארים קצת חורים, תמלאו בדברים אחרים, אפילו נייר מקובצ'ץ'. וגם הקרטונים של הבגדים, תמלאו כמה שיותר. אם נשאר מקום ואתם סוגרים, אז הקרטון עלול להיפתח ולהיקרע. והטיפ האחרון שאני מבקש לתת לכם, זה לשים בין הבגדים ובין השמיכות ובין המגבות, דברים עדינים שלא יכולים להישבר, כמו כלי כסף, כמו כל מיני אוספים שיש לכם. שוב, שהם דברים עדינים, לא יכולים להישבר, ככה הם יישמרו בין הדברים הכי טוב. אם תעשו את הטיפים האלו, בעזרת השם נעבור את ההובלה בהצלחה. נדב שטרן, מחסנים והובלות, ביחס אישי והרבה שקט נפשי.